שלום לכן, כאן חדשות הלילה, לילה טוב. אנחנו פותחים כרגיל עם המיטב של קרוטות הערב, של חדשות שמונה, ואחר כך נמשיך בסיפורים שלנו. נתחיל כאן. מיכאל שמש, כתב התחום הפוליטיקה, פרסם שהממשלה משקיעה מיליוני שקלים בתכנון שכונה יהודית חדשה באתרות, סמוך מאוד לקלנדיה ולגדר ההפרדה. אנחנו נרחיב על זה מיד בתוכנית. בערוץ 2, יונה לייבזון מפרסמת על המחדל בביטוח הלאומי, לאחר שהושקעו מאות מיליונים בפרויקט תבל, שזה מיזם מחשוב יקר, שהמטרה המקורית שלו הייתה להנגיש את השירות, לצמצם בירוקרטיה. יודעים, עניינים תקציביים? אז החליטו להקפיא. התקציב הראשוני של פרויקט תבל היה 400 מיליון שקלים, אבל הוא כבר הכפיל את עצמו. אז לייבזון מספרת שממלא מקום מנכ״ל הביטוח הלאומי הבין בעת האחרונה שהפרויקט אינו יעיל והחליט להקפיא אותו. בביטוח הלאומי אמרו שהם עובדים על תוכנית חדשה. בחדשות 10 עמרי מניב דיווח שמשרד החינוך החליט לקצץ בחצי את תקציב המיזם להנצחת חללי צה״ל, משלושה מיליון למיליון וחצי בלבד. המשמעות של הקיצוץ, רק מחצית מן התלמידים בבתי הספר יוכלו ללמוד את סיפורי הנופלים. מחצית מהם גם יוכלו ללוות את המשפחות. זה כל הפרויקט הזה בעצם. משרד החינוך הגיב על הדיווח והבטיח להשיב את התקציב לקדמותו. תגובה מהירה. טוב, בוא נראה מה היו התגובות לסיפורים שאנחנו מביאים לכם הלילה. כאמור, אנחנו פותחים עם תוכנית הבנייה הגרנדיוזית החדשה בירושלים, מעבר לקו הירוק. על פי התוכנית הזו שחשף הערב הכתב הפוליטיקן מיכאל שמש, 10,000 יחידות דיור ייבנו באזור התעשייה אתרות בצפון העיר, סמוך מאוד לקלנדיה. לפי גורמי תכנון בירושלים, זו פנטזיה, ציטוט, כך הם אמרו למיכאל שמש. אבל הוא מציין, הכתב שלנו, שהממשלה כבר שלחה מסר בסיפור בדמות כמה מיליוני שקלים שהועברו ממשרד האוצר למשרד השיכון לטובת תכנון השכונה. בנייה של 10,000 יחידות דיור במרחב אתרות בצפון ירושלים היא מעשה ציוני, מעשה התיישבותי, מעשה חשוב מהמדרגה הראשונה. אנחנו משקיעים היום את הכספים הראשונים בתכנון על מנת שהפרויקט הזה יצא לדרך. חוץ מזה, פורסם היום רשמית ש-176 יחידות דיור ייבנו בהתנחלות נוף ציון שבתוך שכונת ג'בל מוקבר במזרח ירושלים. הן התווספו ל-90 הדירות שכבר יש שם, וזה אישור של הוועדה המקומית לתכנון ובנייה. כבר לפני חודש וחצי חשפה הכתבת שלנו בירושלים, ורד פלמן, שעיריית ירושלים מקדמת את הרחבת השכונה, והיא אכן צפויה להפוך להתנחלות הגדולה ביותר במזרח הבירה. רגע, לא סיימנו עם ענייני הנדלן של ירושלים. הצעת החוק להרחבת שטחה המוניציפלי של ירושלים תעלה ביום ראשון בוועדת השרים לענייני חקיקה. על פי ההצעה הזו, מעלה אדומים וגוש עציון יסופחו לשטח השיפוט של העיר. כתב הכנסת זאב קם מדגיש שריבונות ישראלית לא תחול באותם אזורים, אבל המשמעות ברורה, חיזוק הרוב היהודי בבירה, כלומר גם בבחירות לעירייה. וזה אגב, אותו חיזוק יכול לקרות גם אם הכפרים הפלסטינים במזרח העיר יצאו משטחה המוניציפלי של ירושלים. על התסריט הזה, המנוגד, נשאל יוזם הצעת החוק, חבר הכנסת יואב קיש, בתוכנית ערב ערב. ברגע שתציע או תגיד שאותם פלסטינים לתפיסתם, ערבים שגרים בין אם מאחורי גדר ההפרדה או בתוך ירושלים והם רוצים להוציא אותם לשטחי הרשות, הרי כולם עם תעודות זהות כחולות, וביום אחרי שתגיד את זה הם כולם ייכנסו פנימה לתוך ירושלים, למערב העיר, אין להם שום בעיה, הם רוצים להישאר. מעבר חלק לעניינים פוליטיים, גורמים במערכת הפוליטית אומרים היום שהחוק לחקירות ראש הממשלה מכהן, זה שאמור לאסור על החקירות כאלה, מה שמכונה החוק הצרפתי, כבר לגמרי מאחורינו, כי בבית היהודי ובליכוד החליטו לדחות את העיסוק בו, אבל יש חוק חדש על הפרק שחשוב שנכיר. המקורות של ראש התחום הפוליטיקן יואב קרקובסקי מספרים על רצונו של ראש הממשלה נתניהו, בחוק שיאסור על המשטרה להמליץ על כתבי אישום אחרי חקירות, כלומר גם זה שעשוי לעצור את ההמלצה של המשטרה על מעמדה לדין של ראש ממשלה מכהן. היועץ המשפטי לממשלה ופרקליט המדינה מסתייגים, אבל הם טוענים שאין בחוק בעיה משפטית, ואם יהיה צורך הם יגנו עליו בבגץ. ובנו של ראש הממשלה, יאיר נתניהו, סיפק היום הכרזה מעניינת. בחגיגות של יום ההולדת לאביו,
הוא אמר, אחרי ששיבח את מאמציו של אביו למען המדינה, זה קרה הערב, כן? שאין בכוונתו להשתלב בתחום הפוליטי. תראו. רק אגיד שאני כל כך מעריץ ומעריך את זה שאתה בעצם מקריב את עצמך למען ארץ ישראל ועם ישראל. וזה, בתור מישהו שבחיים לא ייכנס לפוליטיקה, זה דבר מדהים, מדהים. לילה טוב, יואב קרקובסקי בתל אביב. לילה טוב, רומי. הפתעה? סוג של, תראי, יאיר נתניהו נמצא בלב ליבו של הוויכוח הפוליטי הפנימי, האם הוא באמת מוכשר להיות מחליפו של האב. זכורה התמונה הזאת של בנימין נתניהו לאחר הבחירות האחרונות בכותל, שם את ידו על הכותל ולצידו נמצא בנו, בתמונה שנראית כמו אני מכשיר את, את הדור הבא של המנהיגות. אני זוכרת אותו במעון ראש הממשלה עם טראמפ במאי האחרון. נכון. אז למה עכשיו הוא יוצא בהצהרה הזו? נראה לי שלפי מהאנשים שהיו שם בחדר ישיבות הממשלה שבו התקיים, חדר ישיבות הקבינט ששם התקיים יום ההולדת הזה, בהשתתפות כמעט כל שרי הליכוד, אז אנשים שהיו שם אומרים, זה נראה היה קצת אותנטי, משום שבנאום הברכה שקדם לברכה של יאיר נתניהו, אמר השר זאב אלקין, דיבר הרבה בשבחי מנהיגים שהיו, עזבו, חזרו ובנו שושלת ארוכה. הוא דיבר על חכמים גדולים בעולם היהודי ובעם היהודי, והוא דיבר על כל מיני מנהיגים שהיה להם הצלחות גדולות, אבל אולי גם קצת מכשלות בדרך. Okay. ונדמה היה מאלה ששמעו שם, שיאיר נתניהו חש צורך להגיב לדברים האלה, כדי לא להיות כמו כל אלה שירשו את אביהם. כאילו תגובה שנראתה בעיני היושבים בחדר, או העומדים בחדר יותר נכון, כתגובה אותנטית. טוב, נחיה ונראה. עוד שאלה תזמון, למה דווקא היום, שאלה קלה עבורך קרקובסקי, התלמיד יואב, למה יצחק מולכו, שליחו המדיני של ראש הממשלה, בוחר דווקא היום, יום חגיגת יום ההולדת, להודיע שהוא עוזב את תפקידו? תראי, אנשים ששוחחו עם יצחק מולכו ידעו לספר שהוא כבר ביקש את הפרישה הזאת בתחילת השנה. עוד לפני שנגיד פרשת הצוללות שקשורה לשותף שלו, דוד שמרון, עוד לפני שהפרשה הזאת צצה לחיינו. אז למה עכשיו? תראי, אומרים שמחר אמור היה בגץ לדון בנושא הזה, ואולי משום כך היה קושי מצד המדינה, הפרקליטות, היועץ המשפטי לממשלה, להגן על המינוי הזה. נזכיר, הנושא הוא אותו ניגוד עניינים, בכך שהשותפו של דוד שמרון מכהן כיועץ המדיני. כן. יותר מזה, אני אלך איתך אפילו עוד מדרגה אחת. העתירה עוסקת בעובדה שיצחק מולכו עובד ללא שכר, לכאורה בהתנדבות, בהסכם שמעניק לו שקל בשנה. לא הייתי מוכן לעבוד בתנאי שכר כאלה, ויצחק מולכו דווקא מוכן. ועל זה בעצם סובבת העתירה. ואחת הטענות שנשמעות זה שהעתירה הזאת יש את הבעיה. זאת אומרת, קשה להגן על מינוי כזה של שקל בשנה, כי בעצם במקביל הוא ממשיך לשמש עורך דין במשרד הפרטי שלו כן. ושל דוד שמרון. והלקוחות, או מי שרוצה לקבל את שירותיו, יודע שהוא האדם הקרוב ביותר אצל ראש הממשלה. ומשום כך יש עם זה בעיה. היה כבר מקרה כזה. הרי אנחנו תמיד קופצים אל העבר, רומי. כן. בתחילת שנות ה-2000 היה ראש לשכה לראש ממשלה בשם דובי וייזגלס לאריאל שרון כראש הממשלה. וגם דובי וייזגלס, חלק בתקופת הכהונה שלו, עבד בהסכם של שקל לשנה. וגם הנושא הזה הובא לביקורת ציבורית, ובין היתר, הייתה עתירה לבגץ, או כוונה לעתור לבגץ, ואז היועץ המשפטי לממשלה דאז, מני מזוז, ראש הממשלה אריאל שרון, ודובי וייזגלס הגיעו להחלטה. אין יותר שקל בשנה, וייזגלס יוצא להפוגה, הפסקה מהמשרד שלו, ומתגייס לעבודה בשירות המדינה. אז יכול להיות שהיה רקע לדבר הזה, בלשכת היועץ המשפטי אמרו לי היום, היינו מגנים על זה, אין שום בעיה, היינו מגנים על זה, לא נוח, אבל היינו עושים זאת. טוב, נגיד רק לסיכום שהשם המוביל ברשימת המחליפים הוא דורי גולד, מנכ"ל משרד החוץ, אנחנו כמובן נרחיב בזה בהזדמנות אחרת. תודה רבה. תודה רבה רומי, לילה טוב. דוח מבקר המדינה מתפרסם היום וחושף שורה של כשלים, נציין רק כמה מהם ברשותכם, בכל זאת נקצר. המרכזיים היו בתחום המיסים, התשתיות, הצרכנות והדואר. המבקר, השופט בדימוס יוסף שפירא, בדק את מצב הגשרים במדינה וגילה שם ממצאים מדאיגים, כן, עוד לפני שמתנגשות בזה המשאיות.
המבקר עיין בדוחות של חברת נתיבי ישראל, ולמד שאנחנו בסכנה גדולה. נפילה של גשר יכולה להביא לפגיעה מאוד חמורה באזרחים ונהגים. כל גשר שבמצב לא תקין יכול באופן תיאורטי להוות סכנה לחיי אדם. השאלה היא, מה זה גשר לא תקין? בדוח פנימי של נתיבי ישראל משנת 2015 נכתב כי 145 גשרים נמצאים במצב חמור. זו ההגדרה שבה הם השתמשו, חמור. אבל מאז שעלו על זה, רק 31 גשרים שוקמו. מה אומרים בנתיבי ישראל בתגובה? הם טוענים שחלוקת מצב הגשרים לקטגוריות נעשתה לצרכים פנימיים, ולנו לא נשקפת כל סכנה בינתיים. מה עוד בדוח המבקר? רשות שדות התעופה גובה מחירי שכירות מופקעים מהזכייניות שמפעילות את החנויות הפטורות ממכס, הדיוטי פרי, והמחירים האלה בסופו של דבר מתגלגלים לכיס שלנו, הצרכנים. ברשות שדות התעופה אומרים שהם כבר העבירו יותר משני מיליארד שקלים מההכנסות לידי המדינה, והם אומרים שבכך האינטרס הציבורי נשמר. גם הדואר, דואר ישראל, נכלל בדוח. שפירה מציין שחברת דואר ישראל מחזיקה בנכסים ריקים ונכסים מקרי ערך. כמו למשל הווילה הזאת, שעוד מעט תראה ביחד, בשכונת רוממה בירושלים, שוויה, אתם רואים, כתוב באדום, יותר מ-8 מיליון שקלים. והיא משמשת 10 מעובדי אגף התקשוב של הדואר. כמה דברים יפים היה אפשר לעשות עם המיליונים האלה. בזכות פרסום דוח המבקר, נושא שלא מקבל בדרך כלל כותרות, נושא הביטוחים הסיעודיים, עבר מתחתית מדורי הכלכלה לראש סדר היום. הפוליסות האלו הן פוליסות זבל, וזאת ההונאה הכי גדולה שהייתה בישראל ועוד בחסות המדינה. יש פה כתב אישום ציבורי חמור מאוד כנגד הרגולטור. הרגולטור, המפקח על הביטוח, היה אמור להגן עלינו, המבוטחים, אבל במקום זה הוא הקריב אותנו לטובת הרווחים של חברות הביטוח. שלום, ליאל קייזר, כתבת התחום הכלכלי כאן. שלום, רומי. אז אני מודה שרבות מהמגישות של התוכנית הזו, וגם רבים מהצופים שלנו, שומעים את המילה ביטוח, ובטח ביטוח סיעודי, וקצת נבהלים. נכון, תוסיפי את המילים קבוצתי וקצר טווח, וכולנו כבר הולכים לאיבוד. את יכולה להסביר לנו קצר ולא כואב? אז ממש בשתיים וחצי מילים אנחנו בעצם מדברות על ביטוחים שעושים אותם כקבוצה. בדרך כלל אנחנו מדברות על כאלה שעובדים עושים דרך מקומות העבודה שלהם, אם זה התעשייה האווירית וגופים אחרים. היתרון שלו הוא שבגלל שהוא קבוצתי וכולנו עושים אותו ביחד, אז התשלום עליו הוא יחסית נמוך, כי אם יש במקום העבודה עובד אחד בן 20 ואחד בן 60, אז יש תחו ככה אחד את השני, והעלויות שהם ישלמו נמוכות יותר. מעין קבוצת רכישה. אוקיי. קבוצת רכישה כזו. החיסרון. החיסרון, תמיד יש חיסרון, ובגללו אנחנו כאן הערב, הוא שהביטוח הזה, כשמו כן, הוא קצר טווח, הוא נעשה בדרך כלל לחמש שנים בלבד, וכשהוא מסתיים, את יודעת, באופן טבעי, אנשים מתבגרים, מי שעשו אותו בגיל צעיר יחסית, מוצאים את עצמם מבוגרים יותר, פחות אטרקטיביים למבטחים. הרבה פעמים פשוט לא רוצים להאריך אותו, ואז הם מוצאים את עצמם צריכים או לרכוש ביטוח סיעודי בסכומים הרבה יותר גבוהים, או פשוט בלי ביטוח בכלל. נכון להיום אנחנו יודעים לומר שיש 200,000 ישראלים שמצאו את עצמם במצב הפגיע ביותר, מבוגרים, נדרשים לטיפול 200 סיעודי. 200,000? 200,000 שמצאו את עצמם בלי ביטוח אחרי שביטוח קבוצתי כזה פקע. ולפעמים אתה אפילו לא מודע לזה שזה פקע עד שאתה לא צריך את הכסף. ממש ככה, את יודעת, בסוף אנחנו נמצאים במצבים הכי קשים, זקוקים לעזרה, שאת יודעת, עבור אנשים מבוגרים היא באמת עניין של חיים ומוות. מה אומרת המפקחת? אז תראי, אנחנו מדברות על זה שמבקר המדינה בעצם סוקר את המצב הזה היום בדוח שלו, ואומר, המחדל הזה, שברור לכולם שהוא מחדל, נמשך כבר משנת 98, כבר אז באגף שוק ההון במשרד האוצר, שהוא גלגול מוקדם יותר של רשות שוק ההון שאנחנו מכירות היום, כבר אז חיברו שם מסמכים וטיוטות של מזכרים, ואמרו, יש כאן מודל שהוא בעייתי, שהוא לא טוב, שבגללו אנשים מבוגרים ימצאו את עצמם פשוט בלי ביטוח סיעודי. מה קרה? כלום לא קרה. משנת 2011, המפקח הקודם על הביטוח, עודד שריג, בא ואמר, אני מפסיק את המודל הזה, ובכל זאת, כל פעם העריכו אותו בשנה. המפקחת הנוכחית, דורית סלינגר, אמרה ממש לפני יומיים, שהיא עצמה לא מתכוונת להעריך את הביטוח הזה, ועומדת על כך שפוליסות כאלה פשוט לא יהיו תקפות יותר מסוף השנה הנוכחית. בואו נשמע דברים שהיא אמרה. כל הערכה בביטוחים הקבוצתיים, קצרי הטווח,
הנוכחיים היא תחשוף מספר הולך וגדל של מבוגרים ללא כיסוי סיעודי במועד שהם הכי נזקקים לו. זהו פשע להשאיר את הביטוחים האלה. גם אם אתה אדם היום בן 40, אתה תגיע לאותה נקודה ואנחנו לא מוכנים לתהליך הזה. אז זה נגמר סוף סוף? כבר לא מוכרים את המוצר הזה. אז תראי, אנחנו בעיצומה של מחלוקת, בגלל שהעניין הוא כזה, הביטוחים האלה, לפי הרפורמה של סלינגר, אמורים פשוט לפקוע בסוף השנה הנוכחית, והיא יצרה מודל חדש, שהוא ביטוח קבוצתי, ממש באותו אופן, דרך מקומות העבודה, אבל ארוך טווח, והמשמעות של זה שהביטוח הזה יהיה ארוך טווח, והוא לא יפקע, שהוא פשוט גם יהיה יקר יותר. ואז נשאר ויכוח על מה יהיה עם אותם אנשים שנתקעו בלי ביטוח בגלל ההתנהלות הזאת, וזה ויכוח אחר. בוא נדבר על פתרונות מעבר לארוך טווח. מה עושים בסקנדינביה, נגיד? אז תראי, תמיד יש את סקנדינביה בשביל לגרום לנו להרגיש רע עם עצמנו. או איך עושים את זה טוב. או איך עושים את זה טוב. אוקיי. אז בסקנדינביה, שזה פשוט נתון מדהים, היא מוציאה סכומים ממש דומים לאלה שישראל מוציאה על שירותים סיעודיים. את יודעת, אנחנו כן מקבלים מהביטוח לאומי דברים מסוימים, וכן המדינה משקיעה כספים. אז אוקיי. הסכומים שסקנדינביה מוציאה ממש זהים, רק שבסקנדינביה יש מה שנקרא ביטוח ממלכתי אוניברסלי, וזה אומר שכל אזרח, בלי שום קשר למצב ההכנסה שלו ולסטטוס שלו, פשוט מקבל ביטוח סיעודי מהמדינה. ראש הדסק הכלכלי שלנו, שאול אמסטרדמסקי, פרסם רק השבוע בחדשות הערב, ששר האוצר ליצמן דורש ששר הבריאות ליצמן דורש מראש הממשלה, שבתקציב הקרוב ל-2018-2019 ייכלל מודל של ביטוח בריאות ממלכתי, ממש כמו זה שחבר הכנסת שמולי דיבר עליו קודם. אנחנו נצטרף גם לדרישה הזו? נראה לי שכדאי. אוקיי. תודה רבה. ליה, לילה טוב. תודה. שתי יממות אחרי הנאום המכונן של הנשיא ריבלין במליאת הכנסת בפתח מושב החורף, נבדק האם כתובות נאצה שנחשפו הבוקר בבני ברק כוונו נגדו. הנה, הכתובות האלה, ריבלין משומד נאצי וריבלין צלם בהיכל, הוססו על קירות תלמוד תורה בוסטון בבני ברק. במשטרה בודקים גם את האפשרות שהן הוססו בגלל סכסוך מקומי. אגב, רק לפני חודשיים, הנשיא ריבלין התארח שם ממש באחת הכיתות, ביום הראשון של שנת הלימודים במגזר החרדי, כך זה נראה בחודש אוגוסט. כך או כך, ראש הממשלה נתניהו גינה את מרססי הכתובות, ומסר כתובות מסוג זה ראויות לכל גינוי, ואין להם מקום בשיח הציבורי בישראל. וזה מה שאמר היום ריבלין עצמו בתגובה. זה לא פשוט לפעמים לשאת בתואר הזה משרת ציבור. לעתים הוא מביא אותך לקו האש, לנקודות האימות. האימות שפעמים רבות צריכות להיות מוכרעות ללא פשרה. אבל האמונה הפנימית בצמד המילים הזה, משרת, ציבור, היא חזקה מהכל. נשיא בקו האש. עכשיו דרמה ברמלה. הקרנת סרטו החדש של במאי לבנוני מפורסם בוטלה, בעקבות חשש מהפגנות אלימות בזמן ההקרנה הזו. עוד רגע גל ברגר הסביר הכל, אבל קודם, הנה קטע מהסרט הלבנוני. זלמה כאן עבי עמד שוגדי. תבי שעם בלק, אבטל לו יעתזיר. אני משעבד אין חדה ומחלילו אנדיש. גל ברגר, ראש תחום הפלסטינים כאן, לילה טוב. ערב טוב. אז מה הסיפור? תראה, אנחנו מדברים על סרט חדש שמגיע מלבנון, במאי לבנוני, שמסר את תיק מספר 23, דובר על תיק משפטי, סרט שבעצם נוגע באחת מנקודות הרגישות ביותר בלבנון, היחסים העדינים, הדתיים שבין הפלסטינים שם לבין הנוצרים, נושא רגיש בפני עצמו, והסרט הזה מגיע לפסטיבל הסרטים ברמלה השבוע, וברגע האחרון עיריית רמלה מחליטה לא לאפשר את ההקרנה של הסרט הזה. למה? כיוון שהחל שם איזשהו מסע לחץ מצד גורמי BDS למיניהם, שכוון לא נגד הסרט עצמו, כמו שזה כוון נגד הבמאי. הבמאי הלבנוני זיאד דווירי, שהוא מואשם על ידי ה-BDS בנורמליזציה עם החברה הישראלית, והחל שם קמפיין שלם נגדו. רגע, הכנת את כמה מקולות המתנגדים? בוא נראה את זה. انا ضد عرض افلام المخرج زياد دويري لانه هذا المخرج مطبع مع الاحتلال اكيد لا ما بتوقع في حد فلسطيني المفروض يكون مع زياد دويري معروف بافلامه انه مطبع
واحنا بهيك بعرض الفيلم بنشجع على استمراره بهاي الافلام. اي منع لاي منتوج ثقافي مهما كان من حقي انا اقول انه هذا تطويع وانا برفضه واطالب الناس انها تقاطعه وما تشوفه، بس مش من حقي امنع الناس انها تشوفه. רגע, אבל מה זה קשור לסרט, לעלילה? לא קשור בשום דבר לסרט. ממה שאנחנו יודעים, רומי, לפעמים כשנוצר כבר גל של הלאום, אנשים שוכחים בכלל על מה הם מתנגדים. אז איך הבמאי בעצם קשור לנורמליזציה? אז הבמאי בעצם, הבמאי צילם לפני כמה שנים. בעצם המחאה היא על סרט מלפני כמה שנים, לא על הסרט הנוכחי. הוא צילם סרט בשם ההלם. והוא צילם אותו כאן בישראל, לפחות חלקים מהסרט, תקופה שהוא גר בשנקין, שכר צוות שחקנים ישראלים, ומאז ה-BDS בעצם רודף אותו, מאז עצם העובדה שהוא צילם בישראל, אומרים זה, זה מתוך הסרט, מה שראינו מה עכשיו, שאנחנו זה צולם בבית חולים ישראלי. מדובר, הסיפור, העלילה מדברת על רופא ערבי ישראלי, שעובד ביחילו, ויום אחד אשתו קמה ומפוצצת את עצמה בפיגוע התאבדות. אבל עצם העובדה שזה צולם בישראל, הלוקיישן, וצוות השחקנים בא מישראל בחלקו, זה כבר הפך אותו, ה-BDS שם עליו סימן מטרה, והוא הפך להיות רדוף על ידה מאז, ולכן זו הסיבה למחאה עכשיו ברמלה, שבכלל לא לאפשר להציג סרטים שלו בפסטיבל הסרטים, כפי שראינו השבוע. הוא כמובן שומע את כל הביקורת, שומע את כל האשמות שמותחות בו, ודוחה אותם בביטול. הנה, אנחנו יכולים לראות קטע מהדברים שלו ממש מהשבוע. זה הדוויר סחיון עמולוה. زياد دويري زياد دويري ترشح للاوسكار تحت اسرائيل عيب بتقولي لي انا خايف انا زعلان ايش لحد بربك بالدماء אגב, בעיריית רמלה אומרים שהם לא ביטלו את ההקרנה בגלל איזשהו לחץ ציבורי, אלא כיוון שהם רצו בסך הכל לשמור על שלום החברה הפלסטינית. כמובן שזה תירוץ, ברור שהלחץ עשה כאן את שלו, ואנחנו רואים שה-BDS, לפחות ברמלה, ממשיך לפעול כל העת, שם את המטרה על הנורמליזציה עם ישראל, ובפרט הנורמליזציה התרבותית עם ישראל. ברגע שאתה מצלם סרט בישראל, מבחינתם אתה תומך נורמליזציה מובהק. אתה מחוק. ומבחינת ה-BDS הם מנהלים מאבקים כאלה כל העת. כל העת, פעם זה מצליח, פעם לא, הפעם זה הצליח. דווקא נגד הבמה הלבנוני, גל ברגר, תודה, לילה טוב. תודה. עכשיו אנחנו נעבור מהמסך הגדול למסך הקטן. רוצות להיפרד הלילה מהשחקן האמריקני רוברט גיום. שמת אתמול בגיל 89. מי שלא מזהה, רוברט גיום הוא בנסון. לילה טוב, ליאור אברבך. כאן תרבות, מה שלומך? בסדר גמור. טוב, אז גיום שהלך לעולמו בגיל 89, חוץ מהקיצות הקטנות שהוא דאג לספק תמיד בתפקיד המיתולוגי ההוא, גם היה לו תפקיד משמעותי בהיסטוריה של הטלוויזיה האמריקנית. כן, אז הולך לעולמו חודש לפני יום הולדתו ה-90. כל מי שגדל בישראל בשנות ה-80 זוכר היטב את בנסון, המשרת השחור, הבטלר, שחכם יותר מאדוניו, תמיד חכם יותר עם חוכמת רחוב, עם הקיצות, ובאמת הדמות הזאת של השחור, האפרו-אמריקאי, הדמות אולי היחידה שאנחנו בישראל הכרנו של האפרו-אמריקאי באותם שנים כמעט, וגם בארצות הברית, הדמות הטלוויזיונית מהיחידות באותה תקופה. זו תקופה שבה האמריקאים רואים הרבה שחורים שצומחים מלמטה, שהולכים בדרך לאיזשהו מקום, שמתחילים לצמוח. יש שינוי דמוגרפי בחברה האמריקאית. אנחנו רואים באותם שנים את הג'פרסון, המשפחה שהיא moving on up, שמתקדמת, מגיעה מהשכונה אל העיר הגדולה. וכשמגיעה ההצעה הזו לגיום לגלם את דמות המשרת, הוא חושב פעמיים, כי הוא יודע מה המשמעות בהיסטוריה האמריקאית, גם הטלוויזיונית, גם הקולנועית, גם הספרותית, של השחור שהוא תמיד המשרת. לא משנה שהוא חכם יותר, הוא תמיד המשרת. בעת שאלה, אם להנציח את הייצוג הזה או לנצל את הבמה שקיבלת? אז בתוך המתחם הזה של הייצוג המאוד מאוד חד משמעי הזה, הוא משפר את הדמות, והוא עושה אותה באופן מאוד אלגנטי ומלא בהגינות, והוא לא משפיל את עצמו, וזה מאוד היה חשוב לו להדגיש את זה, והוא הדגיש את זה גם ברעיונות במהלך השנים. הנה אחד מהם. One of the things I was trying to avoid was dignity. That terrible term that you're either a buffoon if you're black
or you play it with dignity. I hated that idea altogether because I knew that dignity did not make people laugh. And I wanted desperately to make people laugh. אני רוצה שנדבר גם על ממשיכי דרכו, ביל קוסבי או וויל סמית, אבל קודם, איך הוא באמת הגיע לתפקיד? כן, הוא במהלך השנים הופיע בהרבה הופעות אורח, הוא בכלל הגיע מהתיאטרון ורצה לשיר אופרה, הוא היה זמר, והוא התחיל את התפקיד דווקא בסדרה אחרת שנקראת בועות, שגם היא שודרה בישראל במהלך השנים, ושם באמת הוא היה הדמות השחורה היחידה, גם שם הוא משחק את המשרת, בנסון, וצריך להגיד שהוא עבר לשחק בסדרה בנסון, שהוא זכה אגב באמי פעמיים על תפקידו זה, בסוף היא מתקדמת והוא הופך להיות מועמד בעצמו לקונגרס, כך שיש איזושהי התקדמות. וההתקדמות הזאת באמת דומה, כמו שאמרת, למשפחת קוסבי. הייצוג השחור המובהק של שנות ה-80, שמשנה לחלוטין את התפיסה השחורה בשנות ה-80, השנים הרייגניות בארצות הברית, היא משפחת קוסבי, משפחת הקסטבול. ביל קוסבי מוביל את הסדרה הזו. משפחה שלא בדרך לשום מקום, הם כבר מצליחים. האבא רופא, האמא עורכת דין, הם מרוויחים יפה, הם משפחה עשירה, הגונה, שגם זוכה להרבה מאוד ביקורת בהמשך. Who's in trouble now? Theodore. Oh, good, because I thought it was me. Take a look at this. 4 D's. You better handle it, because if I handle it, he's going to smile and say, no problem, and I'll have to kill him. So you want me to kill him for you? Right. Can I have something to eat before I kill him? מרענן לראות את ביל קוסבי ולחייך. זה לא עשינו כבר תקופה ארוכה. לא עשינו כבר הרבה שנים. באמת, הכל היה טוב ויפה ומושלם וחמודי במשפחת קוסבי. וגם הרטענות על משפחה שהיא לא באמת שחורה, היא שחורה מולבנת. ובשנים, וזה היה הרבה שנים לפני... איפה אנחנו היום במקום של הייצוג השחור על המסך, אחרי נשיא שחור ראשון? בדיוק. אז תמיד יש קשר בין הדברים בארצות הברית. ובשנים שאחרי 8 שנים של נשיא שחור ראשון, אנחנו רואים סדרות חדשות על שחורים אמריקאים חדשים שלא הכרנו, כמו אטלנטה, כמו לא בטוחה. סדרות של צעירים אמריקאים שאחרי 8 שנים של אובמה חשבו שהנה, הגענו, הצלחנו, אנחנו שם, ועדיין אנחנו רואים המון בלבול, שחורים שנעים בין טשטוש זהויות ומחפשים את עצמם בעולם. אטלנטה היא דוגמה נהדרת לזה. נראה קטע קטן. I just keep losing. I mean, some people just supposed to lose. Balance in the universe. I mean, like are there just some people on earth who are supposed to be here just to make it easier for the winners? מעניין לראות את התהליכים ההפוכים האלה של טראמפ מצד אחד ומצד שני השחקנים השחורים על המסך האפרו-אמריקנים. תודה רבה ליאור, לילה טוב. תודה רומי. זה הזמן לפתוח יומנים, מהיום למחר, עוד רגע 11. היום, 100 שנה בדיוק למהפכת אוקטובר, המהפכה הבולשוויקית. מחר, ב-10 בבוקר, תיפתח תערוכת הצילום הסובייטית Total Red במוזיאון תל אביב לאמנות. יש שם מבחר של עבודות של בכירי הצלמים הרוסיים בני התקופה האדומה. ב-10:30 יתחיל טקס פרישת נשיאת בית המשפט העליון השופטת מרים נאור, ואנחנו נשדר אותו כמובן בשידור חי, ברשת ב' וגם כאן בטלוויזיה, כאן 11. ב-16:00 פרק ב' בבית הנשיא, גם הוא בשידור חי, עם השבעת השופטת אסתר חיות לנשיאת בית המשפט העליון החדשה. עוד מחר, פסטיבל פתיחת, כלומר פתיחת פסטיבל בתים מבפנים, הגרסה הירושלמית, עם כניסה חופשית לבתים פרטיים, מבני ציבור, עתיקים וחדשים. מה בגזרת מזג האוויר? מיד. התחזית משודרת בחסות. התותבות זזות לכם בזמן האכילה והדיבור? קוקי דנט פלוס. משחה להצמדה חזקה לשיניים תותבות. קוקי דנט פלוס. זיו. זיו. מטבחים שהם תפיסת חיים. מסתמנת הזדמנות כמעט אחרונה ללכת לים. מחר ובשישי יהיה חם, אבל בשבת התקררות. יש סיכוי לגשם. התחזית משודרת בחסות. התותבות זזות לכם בזמן האכילה והדיבור? קוקי דנט פלוס. משחה להצמדה חזקה לשיניים תותבות. קוקי דנט פלוס. זיו. זיו. מטבחים שהם תפיסת חיים. סיימנו, נתראה כאן גם מחר כרגיל ב-10:30. אפשר לצפות בכל התוכניות שלנו של חדשות הלילה באתר כאן, וגם ביוטיוב. חפשו חדשות הלילה עם רומי נוימרק. זה הזמן למועדון תרבות. לילה טוב לכולכם.